שרת התחבורה וחברה בקבינט המדיני-ביטחוני, מירי רגב, שלום לך. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. 13 ימים ללחימה, נכחת אתמול בקבינט, אני מניחה שגם תחזרי לדיונים נוספים עוד הערב. תני לנו תמונת מצב, כשאנחנו מדברים למעשה על שתי גזרות, הגזרה הדרומית והגזרה הצפונית, ככל שתוכלי. קודם כל אני רוצה לפתוח ולהגיד שמדינת ישראל נמצאת במלחמה. אנחנו נמצאים במלחמה אחרי מחדל שבו נשחטו ילדינו, רצחו משפחות שלמות, שרפו תינוקות, מציאות אכזרית ברברית של החמאס, מציאות שאי אפשר לעבור עליה לסדר היום, מציאות שבה בעצם בעקבותיה קיבל הקבינט החלטה לפעול כדי לחסל ולחסל את כל תשתיות החמאס, גם ברמה הצבאית וגם ברמה השלטונית. מיטוט שלטון חמאס, זה מה שאת אומרת. מיטוט שלטון החמאס, זאת גם נקודת הזמן לחזק את חיילי צה"ל, לחזק את מפקדי צה"ל, לחזק את המשפחות השכולות, לחזק את המשפחות שממתינות בסבלנות רבה כדי לשמוע מה שלום יקיריהם, את פצועי צה"ל. אני מסתובבת גם בעוטף, גם בבתי חולים, גם אצל משפחות שכולות, גם אצל משפחות החטופים, ועכשיו הזמן להתאחד וכמובן לעשות את הכל כדי להביא לניצחון, להשמיד את כל יכולת, את כל היכולות של החמאס והג'יהאד האסלאמי. אנחנו מדברים במושגים של אחדות וצה"ל ינצח ויש על זה קונסנזוס מלא. בתחילת הדברים שלך אמרת מחדל. מחדל של מי? תראי, אני חושבת שזה לא הזמן לשאול מחדל של מי. יצא הרמטכ"ל, אמר, אני אחראי. אבל את אמרת עכשיו מחדל, השרה רגב. רגע, יצא ראש אמ"ן ואמר, אני אחראי. יצא ראש השב"כ, ראש אמ"ן, הרמטכ"ל אמר, אין שאלה בכלל שממשלת ישראל, כל מה שקורה, כל מה שקורה במשמרת של הממשלה, אנחנו אחראים, לטוב ולרע. אין בכלל שאלה כזאת. מה את אומרת לכל אותם אלה? לכן אני אומרת, השאלה כרגע של אחריות היא לא השאלה הנכונה. יום אחרי תקום ועדת חקירה, אני אהיה בין אלה שאזום ועדת חקירה, שתבדוק את הכל, וכל מי שצריך לתת את הדין, ייתן את הדין. עכשיו השאלות האלה הן לא שאלות רלוונטיות. מה השאלות הרלוונטיות? איך אנחנו מחזקים את צה"ל? איך אנחנו מחזירים את ההרתעה? איך אנחנו מכריעים ומשמידים את יכולת החמאס והג'יהאד האסלאמי? איך אנחנו ערוכים לגזרה הנוספת שתהיה לנו? אלה השאלות שאנחנו צריכים לשאול. שרה רגב. לא, רגע, שנייה. ברשותך, שמעון. כן, בטח. ונותן גם זמן, אם תרצה, גם לזה. את אומרת, אז ניקח אחריות ביום שאחרי. כרגע אנחנו... אז ניקח, זה לא שאלה אם ניקח אחריות. ממשלת ישראל, כל מה שקורה בתקופת ממשלה, לטוב ולרע, זה באחריות הממשלה, זה ברור. עכשיו, השאלות... מי צריך לתת את הדין? מה היה? איך הגענו לזה? שאלות קשות, דרך אגב, שגם אני שואלת אותן. שאלות קשות מאוד. שאני שומעת את הזעם ואני שומעת את הכעס. כי זה מעניין, כי אנחנו רואים עוד ועוד שרים, גם את השר סמוטריץ', גם את השר גלנט היום, שלוקחים אחריות בזמן לחימה. השאלה אם את חושבת שיש עוד גורמים בכירים נוספים שכן צריכים לבוא ולהגיד בשלב הזה, טעינו, אנחנו לוקחים אחריות על מה שהיה, על המחדל הזה. שוב, אני אומרת, השאלה היא כרגע לא מי לוקח אחריות. כי לקיחת אחריות היא דבר חשוב, אני אומרת שוב, גם הרמטכ"ל אמר את זה, וגם שר הביטחון אמר את זה, וגם ראש השב"כ, וגם אני אומרת, הממשלה אחראית לכל מה שקורה תחת המשמרת שלה. יום אחרי, ואנחנו ננצח, וננצח בגדול, כי יש לנו צבא חזק, ואני רואה את אנשי המילואים, אני רואה את ה-150% אנשים שמגיעים ומתנדבים. אנחנו הבאנו כ-200,000 ישראלים, רק בעשרה ימים האלה, עם צווי 8, שרוצים לבוא ורוצים לממש את הצו, ורוצים להיות חלק מהמערכה הזאת. כולנו מבינים שעכשיו אנחנו בעצם נאבקים על הבית. שהמציאות הזאת, שארגון נכנס ושוחט את ילדינו, היא מציאות שאי אפשר לאפשר אותה. אז אני רוצה להתחיל אותך. נשאל את כל השאלות הקשות. אז אני רוצה להתעכב איתך על המאבק על הבית שאת מדברת עליו. יש תחושה שעוצמת התגובה שלנו לא כל כך תואמת את מה שקורה בפועל בשטח. את יכולה להתחבר לדברים האלה? קודם כל, אני רוצה להגיד שצה"ל תוקף בעוצמת אש אדירה ברצועת עזה. היינו יכולים לעשות יותר בשלב הזה? יושבים אצלך כאן באולפן אנשים שמכירים היטב את
צהל, מכירים היטב את עזה, מכירים היטב את הסבבים הקודמים, אנחנו לא נמצאים בסבב, ויודעים שמה שקורה היום בעזה, ברמת הארס של תשתיות של החמאס, ברמת פגיעה בפעילים, היא דבר שלא היה, באמת, אני לא מכירה את, את גודל ההתקפות האלה ועוצמת האש. צד שני, ברור לחלוטין, שאלה לא הכלים היחידים. צהל נערך, ואנחנו נערכים. הקבינט יתכנס היום בערב, יתקבלו החלטות נוספות, אנחנו נפעל, כפי שאמרנו, בדרך שאנחנו רואים, בעיתוי שאנחנו רואים, במרחב הנכון והראוי שאנחנו, שאנחנו נפעל בו, כדי לממש את המטרה שהקבינט הציב בפני צהל, להשמיד את יכולות החמאס והג'יהאד האסלאמי ברמה הצבאית וברמה השלטונית. כלומר, נראה עוצמת תגובה הרבה יותר חריפה מעתה ואילך? אנחנו נראה, צה"ל יעשה את מה שהוא צריך לעשות כדי להביא בסופו של יום להשמדת אותה יכולת צבאית ושלטונית של החמאס. לגבי, שאלת אותי לגבי... על גלנט, אם יכול להיות שבאמת הפערים ביניכם על עוצמת התגובה שצריכה להיראות קצת יותר בשטח, אולי על זה גם היה מהות הוויכוח בקבינט. תראי, אני חושבת שהדלפות מתוך קבינט הם סיכון, באמת, גם חיי אדם וגם ביטחון ישראל. אני לא מתכוונת להתייחס לשום דבר שקשור לקבינט. יום אחרי, מן הסתם, ייחשפו כל דיוני הקבינט ומי אמר מה. אני רק אומרת דבר אחד, מתוקף אחריות שלי כחברה בקבינט, אני שואלת שאלות קשות, ואני עושה את זה בפורומים הסגורים. תראי, השרה רגב, אני רוצה לקחת אותך קדימה, כי לדעתי באמת את צודקת, אני איתך, זה לא הזמן. קודם כל, אני מכיר אותך טיפה, אני רואה שאת כמעט עמומה, אני רואה את הפנים שלך. ואני רוצה להציע לך הצעה, זה סוג של אמירה או שאלה, למה שלא תיקחו כפרויקט שרי הממשלה? כי עדיין נשמעות טענות על טיפול הממשלה היום. יש חבל ארץ, עוטף עזה, שהוחרב. למה שלא תתחילו כבר עכשיו לתכנן תוכניות, להקים עוד יישובים, לשקם את היישובים שנהרסו, לעזור להם ככל הניתן בכל התחומים, שכל שרי הממשלה והמנכ"לים יהיו שם כמה שיותר כל הזמן. אז קודם כל, אני חושבת שאתה אומר דבר שהוא מאוד נכון, וזה נעשה. אני רוצה להגיד לך, אני, יחד עם כל הצוות המקצועי שלי, ואני פוגשת שם גם מנכ"לים אחרים וגם שרים אחרים, נמצאים בשטח ופועלים בשטח. אתה ראית גם שהפינוי המהיר שנעשה, גם מהדרום וגם מהצפון לבתי מלון. הניידות שלנו, הניידות של משרד התחבורה, נמצאות בשטח, בבתי המלון, כדי לתת להם את כל ההיבטים של רישוי ורכב וכל מה שזה אומר. מדינת ישראל אחראית להחזיר את השטח הזה להיות שטח פורח, שטח שבו יחזרו אנשים לגור שם, אבל ירגישו ביטחון. המצב של מה שקורה בעזה היום לא יחזור על עצמו. במסגרת... יותר עוטף עזה והאזרחים לא יהיו החיץ. מי שצריך להיות החיץ צריך להיות צבא, ואנחנו צריכים להחזיר את ההרתעה באופן חד וחלק למדינת ישראל. זה מהלך, זה מערכה ארוכה, היא תיקח זמן, היא גם תהיה מערכה מאוד לא נוחה. ויכול להיות שבתוך המערכה הזאת יהיה לנו חזית נוספת. אנחנו צריכים אורך נשימה. מדינת ישראל יודעת להתאחד. לשים רגע בצד שאלות קשות ונוקבות, שגם אני שואלת אותן, ומן הסתם כולנו מכירים ושואלים אותן. אבל בסוף אנחנו צריכים לחזק את המורל, לחזק את החוסן. את זה עושים עכשיו בחיזוק מערכת הביטחון, בלאפשר לקבינט ולראש הממשלה, שהוא אדם מנוסה ויודע איך לטפל במקרים כאלה, להוביל את המערכה יחד עם בני גנץ ויחד עם ממשלת החירום שהצטרפה, כדי שבסופו של דבר נכריע את המערכה הזאת. השרה רגב, את מדברת על שיקום העוטף. שמעון, לקחת אותי צעד אחד קדימה. יהיה מיגון לנהגי אוטובוסים ביישובי העוטף, כל כך הרבה אזרחים שאומרים, תעזרו לנו, אנחנו צריכים בעזרה הזאת. במסגרת המשרד שלך. קודם כל, אין שאלה בכלל. הייתי פותח שם משקה, השרה רגב. קודם כל... צריך לפתוח משקות, שם יש שם כל כך הרבה בעיות. שמעון, תאמין לי שאני נמצאת שם כל יומיים. יחד עם כל הצוות המקצועי שלי. כל מנכ"לי החברות נמצאים שם. אז, אתה יודע שנתיבי ישראל, ישראל קיבלו גם את המשימה לפנות את אותם רכבים שרופים שנמצאים בכל העוטף, אחרי שהמשטרה והמז"פ נגעו בהם ושחררו את הרכב לטובת פינוי. אנחנו שמנו מיליארד שקלים, שמתי מיליארד שקלים כדי לטפל בכל התשתיות שנהרסו בעוטף. הייתי באשקלון ובנתיבות ובאופקים ובכל נקודת זמן ובכל המרחב.
הקו הזה. אני אומרת שוב, התפקיד שלנו זה לתת מענה לאזרחים, לתת מענה לתושבים, בוודאי נהגי האוטובוסים, שאני רוצה פה א' להודות להם, להודות לחברות הטיסה הישראליות, שנתנו כאן מאמץ אדיר בלהחזיר ובלחלץ את הישראלים מכל מקום בעולם למדינת ישראל, לנהגי האוטובוסים שלנו, שלמרות החרדות ולמרות הדאגות, משאירים משפחה בבית ויוצאים כדי להסיע את האזרחים. משרד התחבורה יעניק להם מיגון? אנחנו נעשה את הכל כדי להעניק להם מיגון, גם אפודים וכל מה שצריך כדי שהם ימשיכו במשימה שלהם בביטחון ובבטיחות. טוב, הזכרת את ממשלת החירום. את מברכת על הצטרפותם של גנץ ואייזנקוט לממשלה? כן, אני חושבת שבעיתוי כזה, ממשלת חירום היא ממשלה טובה, והיא אמירה חשובה לציבור. שימו בצד את כל הוויכוחים, שימו בצד את כל הביקורות שיש לנו עכשיו, כשיש כזאת משימה, לשמור על הבית, להחזיר את ההרתעה למדינת ישראל. היית קוראת לליברמן גם להצטרף? אני חושבת שכל מי שרואה את עצמו חלק מהממשלה, וכל מי שהמדינה חשובה לו, יכול להצטרף לממשלה הזאת. נכון שיצטרף לממשלה הזאת, כי יש לנו כרגע משימה אחת. להחזיר את ההרתעה, להחזיר את החטופים, לחסל ולהשמיד את תשתיות החמאס והג'יהאד האיסלאמי, ולהעביר מסר לעולם כולו, שמי שפוגע בריבונות מדינת ישראל, ומי ששוחט את ילדינו, אז זה לא יעבור על סדר היום. זה יעבור במכה חזקה. וניצחת. טוב, אני רוצה בכל זאת, לפני שככה אנחנו מסיימות, התייחסות שלך כדוברת צה"ל לשעבר, גם בזמן ההתנתקות ומלחמת לבנון השנייה. איזה ציון היית נותנת להסברה שלנו? אני לא מתכוונת לתת ציונים לדובר צה"ל, ואנחנו רואים שיש קושי גדול גם, גם בהסברה ברמה כללית. תראו, יש כאן באמת מערך שעובד גם כלפי חוץ וגם כלפי פנים. יש כאן מערך של תעמולה, של דה-לגיטימציה, של חמאס וג'יהאד, שמשקרים, כי בכל זאת, המלחמה היא לא רק בחזית, השרה רגב, המלחמה היא גם מלחמת על התודעה עצמה, נכון. שהרבה מאוד עיניים נשואות למקום הזה שנקרא נכון, ישראל. נכון, אני הייתי רוצה, וגם הצעתי את זה, לחזור לתדרוכים הקבועים, כל יום בשעה 19:00, שיהיה גורם ממשלתי שמעביר את המה, ולאחריו יהיה גורם צבאי שיעביר את האיך. 19:00, ציבור יודע שהוא ממתין מול הטלוויזיה או מול הרדיו, כל אחד בנסיעה או בעיסוקים שלו, ויש גורם אחד שמתדרך. אבל אני חושבת שבסופו של יום, באמת, מדינת ישראל נמצאת כרגע במלחמה על הבית. צריכים עכשיו כולנו להתגייס. יש התגייסות אדירה, דרך אגב, של ארגונים אזרחיים, של תרומות, של אנשים שרוצים להגיע, שרוצים לעזור, זה מחמם את הלב. רגע לפני סיום, אני רוצה לשאול אותך, כי יש סוגיה שלא כל כך הרבה מדברים עליה, וזו סוגיית השבויים שיושבים היום, 203 בני אדם שיושבים בשבי חמאס. זה אחד מיעדי הקבינט? להחזיר את כולם הביתה? קודם כל, אין שאלה שזה אחד מיעדי הקבינט, להחזיר את בני הערובה הביתה ואת החטופים הביתה כמה שיותר מהר. תחזירו את כולם? ואנחנו נעשה את מה שמדינת ישראל יודעת לעשות לאורך כל השנים. מעולם לא הפקרנו חיילים. גם אלה שחושבים שאנחנו, יש דברים שלא מדברים עליהם. יש דברים שצריכים לעשות בשקט ומול הגורמים הרלוונטיים. המחויבות שלנו היא להחזיר את בני הערובה ארצה. זה מה שאת אומרת לאותן משפחות היום. זה אני אומרת לכל בני המשפחות. המחויבות שלנו הראשונה היא להחזיר את בני הערובה ארצה, ויש הרבה מאוד דברים שנעשים ואי אפשר לדבר עליהם, בוודאי בתקשורת. השרה מירי רגב, תודה רבה שהגעת לאולפן.